פרשת פרה אדומה, אחת הפרשות הנסתרות העמוקות שבתורה. הרבה מאוד דברי תורה, רמזים, דרשות וסודות נאמרו בפרשת פרה אדומה. אחד הדברים, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, יסוד נפלא מאוד. חז"ל אומרים שפרה אדומה זה קורבן, ויש הלכה שכל הקורבנות יהיו בתוך בית המקדש. ואילו כל מעשיה של הפרה האדומה זה מחוץ לבית המקדש. אומר רבי נתן, וזה מרמז על עניין עמוק מאוד, שלפעמים מוציאים את האדם מחוץ לבית המקדש. מה זה מוציאים את האדם? הכוונה גורמים משמיים, מניעים, מוליכים מהלך כזה שאדם מחוץ לקדושה. זה יכול להיות בענייני פרנסה, בענייני רפואה, בענייני משפחה או בשאר הדברים שמתלבשים על האדם, ואדם מרגיש שמרחיקים אותו. אומר רבי נתן, שהכהן השורף את הפרה, מה הוא היה צריך לעשות? להסתכל אל הפתח של בית המקדש. גם כשהם מוצאים אותנו החוצה ואנחנו מסתכלים אל בית המקדש, ההסתכלות זה מרמז אל עניין הרצונות, שאנחנו רוצים לחזור לבית המקדש, אנחנו רוצים לחזור לקדושה, גם אם מרחיקים אותנו, אבל כל הרצון שלנו, כל השאיפה הפנימית והציפייה שלנו זה לחזור אל הקודש. אומר רבי נתן, ועל ידי זה האדם מתאר מהתומות הכי הכי גדולות. יש בחינה של יצרה, של תומות שמתלבשות על האדם, והאדם לא יכול להשתחרר מהם רק על ידי סוד פרה אדומה. ומהו סוד פרה אדומה שמרחיקים אותנו? ומתוך הריחוק אנחנו מתגעגעים וכוספים לחזור בחזרה לקדושה, ועל ידי זה נמשך תארה שמתארת אותנו מכל מה שאנחנו צריכים להתאר, מכל המיני יצרה הגלויים לנו והחבויים לנו, כל זה מתאר אותנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.